שלום לכולם, אנחנו נעשה היום שיעור עם כדורי העיסוי שמשלב גם חיזוק וגם עיסוי. אני ממליצה שיהיה לידכם או בלוק או ספר או משהו רק לסוף האימון שאנחנו נשים את זה מתחת לראש. אפשר גם כרית קשיחה. ואנחנו נתחיל בישיבה. קחו את כדורי העיסוי מחוץ לתיק שלהם, תשמעו את התיק באזור, כי אנחנו נשתמש בהם גם מחוברים. נתחיל רק קצת, ממש לפני שנתחיל, תגלגלו קצת את הכדורים על הגרחיים, על השוקיים, קצת קריסטייל כזה, רק להרגיש קצת את המגע, את התחושה. נקבל אזור בתוך הזה. קצת היפוך. היפוך על יד אחת, על יד שנייה, משהו כזה חופשי יותר. משהו מעורר. וכשנעשה פעם הבאה על בטח הזה, תעשו איזשהו צליל כדור מתחת לכל עצם מושב, שאנחנו בישיבה מזרחית עם השילוב שנוח לנו. אז גם נעשה את השילוב שפחות נוח. אז שימו את הכדורים ממש מתחת לעצמות הישיבה, ואז תבואו לאט לאט קדימה מהכדורים, שעצמות הישיבה יהיו בדיוק לפני הכדורים, והכדורים נמצאים מאחורה ועוזרים בעצם לשבת ישיבה צפופה. יש תעלי? אז שאיפה מעצמות הישיבה למעלה, ובנשיפה אנחנו אוספות בעדינות קרקעית אגן ונותנות לאגן להתגלגל מעט אחורה, כך שאנחנו נרגיש שאנחנו אל הכדורים. בהזדקפות עצמות הישיבה ייתנו דחיפה למטה, השתרשות למטה ואפילו טיפה לכיוון הכדורים, באיזושהי זווית טיפה אחורה, זה יעלה אותנו עוד ועוד למעלה. בנשיפה זה האיסוף והגלגול של האגן. ניקח כמה נשימות כאלה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, עד למעלה, נשיפה זה האיסוף הפנימי הזה, ואז הריכוך של האגן לאחור. עוד אחד למעלה להישאר, יד ימין מאחורינו, יד שמאל מעבר לדרך ימין, שאיפה, נשיפה נייצר איסוף לכיוון מעלה וביטול, ועכשיו תנסו להדק את עצם מושב שמאל אחורה אל הכדור. וטיפה להרפות את זה, לתת לה להתרחק קצת מהכדור. לשלוח את עצם מושב שמאל אחורה, ולהתרחק טיפה, ועוד אחד אחורה להישאר, וכשעצם המושב השמאלית נועצת אחורה, נראה אם יש לנו עוד קצת טיפול. וחזרה לאמצע, ידיים על הברכיים, שאיפה למעלה, נשיפה, איסוף, גלגול קל של האגן, שבעיקר האיסוף הזה פנימה ומעלה, תחושה כזו כמו סקופינג. שאיפה למעלה, לפתוח כתפיים בית כזה. ונשיפה,
שאיפה למעלה, נשיפה מעגל, ועכשיו להזדקף למעלה, יד שמאל מאחורינו, יד ימין מעבר, נייצר את הפיתול, ועכשיו עצם מושב ימין, נהדק אותה אחורה אל הכדור, ולהרפות אותה. זאת אומרת שאנחנו מוסיפות פיתול דרך האגן, עצם מושב ימין אחורה, וחזרה, אחורה, חזרה, ופעם הבאה להדק את עצם מושב ימין אחורה, ולנסות לייצר עוד קצת פיתול. אז יש לנו ממש את התחושה לשני הכיוונים. האגן מנסה להיות מאוד יציב, ובית החזה, בפיתול, והכתפיים, והמבט. וחזרה לאמצע. ונשלוף את הכדורים, ונפתח את הידיים לצדדים, שאיפה. נשיפה להדק ידיים, לגייס קרקעית אגן בטן ופיתול ימינה. שאיפה למרכז. הידוק, גם של הידיים על הכדורים, גם של קרקעית אגן בטן ופיתול. עוד שניים, שאיפה לאמצע. נשיפה, איסוף ופיתול. עוד אחד, שאיפה. נשיפה. אמצע. נעביר את הרגליים לדרוך על הכדורים. הידיים קצת מאחורינו. קצת לגלגל את הכדורים הלוך חזור. הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור. 4, 3, 2, 1. העקבים דורכים על המזרון מאחורה. הידיים מאחורינו, כשהאצבעות לא מסתכלות אחורה, הם לצדדים. תעדקו את כרית כף הרגל אל הכדור ותרימו אותה. ונוריד. אז אם זיהינו שקצת צפוף, כמו שאני זיהיתי עכשיו, קחו את הידיים עוד טיפה אחורה, תמצאו את המרחק, ואפ, and למעלה להישאר, ורגל ימין, אני הולכת כמו גשר על הכדור, לעבור ולהעביר את כרית כף הרגל קדימה, וחזרה. רגל שמאל, והאגן נשאר יציב, רגל ימין מתגלגלת קדימה, וחוזרת רגל שמאל, ולחזור, עוד אחד לכל צד, ולחזור רגל שמאל, לחזור רגל אגן. אוקיי? פעם הבאה אנחנו ננסה לגלגל את שתי הרגליים. אם נרגיש שזה עמוס מדי, אז לחזור לרגל רגל. אז עכשיו להדק בעצם, להשתרש עם הידיים להרים אגן, ושתי הרגליים ועוד קדימה, מעל הכדורים, וחזרה אחורה. בדיוק, להשאיר את האגן למעלה דפי. וגם כשאת חוזרת, להשאיר אותו למעלה. כן, קדימה. ואחורה, עוד אחד, אחורה, ונרד. גלגלו את הרגליים קצת אחורה, כדי שנוכל עכשיו עם הבעונות לפתוח ולתפוס את הכדורים. לפתוח ולתפוס. ממש לעורר את בעונות כפות הרגליים. לפתוח את כולם, ממש להסתכל שגם האצבע הקטנה נפתחת ותופסת. גריפינג, אחת. gripping, עוד שניים, 1, 2, עוד אחד. יפה, נעביר את הכדורים מתחת לשוקיים, לשתי השוקיים, ממש באזור, באמצע של השוק, באמצע בתוך השריר התאומי. אנחנו נדע כזה רגל, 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 טק, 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 טק. יפה, להדק קצת את הרגליים ולהרפות. להדק את שתי הרגליים
ולהרפות, עוד אחד, להרפות, רגל ימין נשארת, רגל שמאל דורכת, ונניע את הרגל מצד לצד. מצד לצד. מצד לצד. 4, 3, 2, 1. תבדקו את האפשרות עכשיו להניח רגל על רגל, ורק לנוח עם הידוק. שנרגיש שהכדור נכנס שם לתוך השוק. ובתוך ההידוק הזה נתחיל לנדנד קדימה אחורה, קדימה אחורה. טק, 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 טק. 4, 3, 2, 1, ורגל שמאל חוזרת לדרוך, ונייצר טיול עכשיו יותר גדול, ממש עד לגיד אכילס, עד לברך. עד גיד אכילס, עד לברך, עוד 2, עוד 1, ולהחליף רגליים. אז רגל שמאל שלנו, שימו ממש את הכדור באמצע של השוק, ונתחיל עם התנועה הזו מצד לצד, ה-cross fiber. מצד לצד, נסו להקשיב לניגון של סיבי השריר. מצד לצד, מצד לצד. 4, 3, 2, 1, אמצע, ונבדוק את האפשרות להניח רגל על רגל ולהדק. להדק, לנסות להרגיש שהכדור, לאט לאט אפשר להעמיק את הכדור בתוך השריר, לנשום, ונייצר תנועה של נדנוד הלוך חזור. טק, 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 טק. שזה עם כיוון הסיבים של השריר, זה בעצם יוצר שם נתיחה, חפירה, כן? ולחזור לדרוך כדי לגלגל את הכדור לאורך השוק. כן, אפשר גם לייצר כמה קווים, קצת פנימה, קצת החוצה. ונחזור לישיבה מזרחית עם הרגל הפחות טבעית לנו קדימה. והפעם נוסיף משהו קטן, נניח את כל כדור מתחת לעצם מושב, ולפני שנבוא לשבת לפני הכדורים, תנסו ממש לשבת בצורה כזו שאפשר לראות שקרקעית האגן שלנו באוויר, כן, למעלה. יש כדור, וכל האמצע פה באוויר. הידיים תומכות, שאיפה לנסות לאסוף את משקל הגוף בעזרת הידיים, לאסוף את משקל הגוף מהכדורים. בנשיפה לדמיין שאנחנו מקרבות כדור על כדור, ורק אז מניחות בחזרה את המשקל על הכדורים. שאיפה up, קירוב כדור על כדור, ולהניח, כאילו אנחנו לא באמת רוצות להניח את כל המשקל על הכדורים בחזרה. עוד פעמיים, קירוב כדור על כדור, ולהניח את המשקל, והפעם נוסיף ניתוק של הידיים, שננסה לשבת עם מעט משקל על הכדורים, מעט משקל. וחזרה, ועוד אחד כזה. קירוב כדור על כדור בלי לגלגל את האגן. להניח מעט משקל על הכדורים. רוצות לצוף על הכדורים, והידיים עולות, ולהשאיר את האיסוף הזה. ונניח את הידיים, ונבוא בדיוק לפני הכדורים אל הישיבה. שאיפה. אז הישיבה עכשיו היא על המזרון, אבל כדורי העיסוי נמצאים שם. נדנדו קצת, שבעצם הכדורים לא מאפשרים לנו לשבת אחורה. זה לשבת מאוד זקוף.
שאיפה, נשיפה, גלגול האגן לאחור, שאיפה עצמות הישיבה ייתנו פוש למזרון ואפילו פוש לכדורים כשנעלה את בית החזה למעלה. שאיפה למרכז, נשיפה, כימור של הגב אחורה, שאיפה לפתוח כתפיים, בית חזה וחזרה. נניח שוב את יד ימין מאחורינו, יד שמאל מעבר. אנחנו נשחק שוב עם עצם מושב שמאל, היא מתנתקת מהכדור, וכשהיא חוזרת אנחנו גם נחזור קצת חזרה. ולהתנתק טיפה, ולחזור קצת חזרה. בפעם הבאה להתנתק, ורק להחזיר את עצם המושב אחורה, ולייצר עוד ועוד ועוד פיתול. ותחשבו על הפיתול בתוך הגוף, בתוך הבטן, את הספיתה הזו כמו ספורט. וחזרה מבט קדימה, וצעד שני. טוויסט. עכשיו, עצם מושב ימין, היא תתנתק קצת מהכדור, וכשהיא תחזור גם אנחנו נחזור קצת. כן? זו תנועה של משחק כזה. אז תיצרו את הפיתול, ועצם מושב ימין חוזרת, אנחנו גם נחזור טיפה, ודוחפת את הכדור ונלך לפיתול. חזרה ופיתול. חזרה. ולהישאר בפיתול, ועכשיו להחזיר את עצם מושב ימין אחורה, ולהרגיש את הסחיטה בתוך הגוף. שאיפה למעלה, נשיפה, עוד טיפה סחיטה, מבט קדימה, כל הגוף קדימה, נשלוף את הכדורים שוב לצדדים, שאיפה, נשאר זקופים על עצמות הישיבה, נשיפה פיתול, שאיפה, להדק את הידיים, להדק את הבטן בפיתול, עוד אחד לכל צד, שאיפה, הידוק ופיתול, שאיפה, הידוק ופיתול, אמצע ונשם. אז תיקחו עכשיו את התיק של הכדורים, נניח את הכדורים בתוך התיק, ונסגור את הסגירה הזאת, את הפרוז הזה. ואנחנו נעשה עכשיו טיול לאורך זקפי הגב, משני צידי עמוד שדרה, מלמעלה למטה בצורה כזאת. הרגליים דורכות, גלגלו את הגב עד לשכיבה, עכשיו, אני עוד אשב רגע להראות לכם, אנחנו מתחילות מהנקודה הכי גבוהה, הכדורים מחוברים ונשים אותם בדיוק בחלק הכי גבוה של הגב העליון. כן? אז אנחנו נשים שם, זה דורש מאיתנו טיפה להרים את הגב העליון ולהניח את הכדורים. הידיים לצידי הגוף. ועכשיו, והתגנות להתחיל להרים את האגן שלנו למעלה. ולהוריד את האגן. אני רגע אמליץ לבוא קצת קדימה על המזרון, כי הטיול אחורה אנחנו נרד מהמזרון. אוקיי, אז בואו טיפה קדימה, סליחה. טוב, עכשיו, כל התנועה שלנו היא לעלות, להרגיש את ההידוק של זקפי הגב בחלק המאוד גבוה שלהם אל הכדורים, ולרדת. בפעם הבאה נשאר. ונפעיל הידוק ימינה ושמאלה, קטן, מצד לצד, הידוק, הידוק. לנשום. 4, 3, 2, 1,
תעתקו את צד ימין ותשבו רגע, לנשום, צד שמאל ולשבות רגע, אמצע ולרדת. אנחנו נוריד את הכדורים קומה אחת על הגב, אז אפשר או להזיז אותם עם הידיים, או לגלגל את עצמנו טיפה אחורה. כן? אז הכדורים עכשיו בגובה טיפה יותר נמוך, וכמה פעמים רק להישען לתוך הכדורים ולהעלות את האגן, ולרדת. לעלות, ולרדת. לעלות להישאר, ולהישען ימינה ושמאלה. כן, ימינה ושמאלה, בלי לגלגל את הכדורים. זה לחיצות, ימין, שמאל. כן, פעם הבאה תישארו עם הלחיצה לצד אחד, תנשמו. יש לעצום עיניים רגע, להתמסר לטיול הזה לאורך הגב. ונשען לצד שני, ולנשום. אמצע, נרד לאט, והכדורים יורדים עוד קומה, או דרך זה שנעלה, נגלגל את עצמנו קצת אחורה, או דרך זה שהידיים יזיזו קצת את הכדורים. אז עכשיו הגובה הוא ממש בין השכמות. בין השכמות, ונעלה את האגן, לא לעלות גבוה מדי, כי אז לא נרגיש את הכדורים, ולרד, לעלות, ולרדת. לעלות מעט ולהישאר, ולהתחיל את הנדנדה הזו מצד לצד. ותנסו להרגיש עם שני הצדדים, מרגישים שווה, שונה, אם יש צד יותר מקובץ, אם יש איזשהו צד שמעורר כאב, לנשום. וצד אחד ולשהות. וצד שני ולשהות. אמצע ולרדת, ונוריד את הכדורים עוד קומה. אז עכשיו זה מתחת לגובה השכמות. זאת אומרת שיש את השכמות, אנחנו ירדנו כבר מתחת לגובה הצלעות, באזור העליון של המותנית. וקודם כל, עצם השכיבה פה מקשיטה לנו עוד קצת את הגב. תעדכו את האזור הזה אל הכדורים ותעלו מעט את האגן, ממש קטן עכשיו, לעלו טיפה את האגן ולהוריד. טיפה את האגן ולהוריד. טיפה ושוב ליצור הישענות מצד לצד. עכשיו אנחנו נראה שהאגן קצת משתתף יותר בתנועה. הכדורים מתחת לגובה הצלעות. 3, 2, 1, להישאר קצת לצד ימין, לנשום, אפשר להניח את האגן בצד ימין ולתת לכדור קצת להיכנס שם, ולצד שמאל, אפשר להניח את האגן בצד שמאל ולתת לכדור להיבלע קצת בתוך זוקפי הגב שם. ולאמצע, ונוריד את הכדורים עוד קומה, ממש לגובה שאם היינו שמים ידיים על המותניים, זה הגובה, גובה ממש מרכז המותן שלנו. עכשיו בואו נהיה פה רגע, שהגב שלנו בקשת מעל הכדורים.
והעלייה של האגן תהיה מאוד קטנה והיא תהיה עם הידוק אל תוך הכדורים. אז קחו אוויר, תהדקו את המותנית על הכדורים ותציפו טיפה את האגן. ולהרפות את זה ולתת לאגן לנוע. להדק ולהציף טיפה את האגן. קטנצ'יק. And הידוק, להישאר ולהישען מצד לצד. אז עכשיו אפשר ממש להגיש את האגן, פעם בא לצד אחד, פעם לצד שני, מצד לצד. תישארו כשטוסיק ימין ממש על המזרון ותנסו לגלגל קצת את האגן ולהישען לתוך הכדור. צד שני, אגן שמאל אל המזרון ונגלגל קצת את האגן ונהדק אל תוך הכדור. וחזרה, והגובה האחרון יהיה שאנחנו נוריד את הכדורים ממש לסקרום, לעצם של האגן. ותנו לאגן לשקוע אל תוך הכדורים, וכאן כבר לא נרים את האגן, רק נהדק צד, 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 צד. כן, כרגע בלי לגלגל את הכדורים, להישען, כמו לחיצה, כן, כמו לחיצה לתוך הכדור. מצד לצד, 4, 3, 2, ליישר לאט לאט את רגל ימין, וליצור קצת נדנוד על ידי הפלקס של הרגל, וגם אפשר להשתמש בתקיפה של רגל שמאל ברצפה. אז אנחנו נייצר עכשיו את הניעור הזה של הכדורים בחלק הגבוה של האגן. ארבע, 3, 2, 1, ונחזיר את רגל ימין ונחליק את רגל שמאל. ופלקסים קטנים, פלקס, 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 פלקס. 4, 3, 2, עוד קצת, 1, 2. 4, 3, 2, 1, ולדרוך. נעלה על האמות בעדינות, נייצר קצת גלגול, סליחה, על הסקרום. ושייפו את הכדורים, ונחזור לשכב על הגב, כשאני רוצה שתנסו להרגיש עכשיו את שני צידי הגב, משני צידי עמוד שדרה, להאריך ולפרוס על המזרון. לפרוס את השכמות, לפרוס את האגן, שאיפה. עם השתרשות הרגליים והידיים והכתפיים והשכמות, להתחיל לגלגל את האגן ולעלות חוליה, אחרי חוליה, אחרי חוליה, עד למעלה. שאיפה כאן למעלה, ושאיפה בואו נרגיש ממש את החוליה אחרי חוליה. החוליות, האזור, הכדורים היו קודם משני צידי עמוד שדרה, ועכשיו זה ממש להרגיש את האמצע יורד כל חוליה בתורה. לרווח ולהוריד, לרווח ולהוריד, לרווח ולהוריד, עד שהאגן יורד עד לניטרלי, ועוד פעם אחת שאיפה, ליצור את הפריסה של השכמות, של הידיים, של כפות הרגליים, ועיסוק וגלגול, תרגישו את האגן גם כאילו הוא חוליה חוליה, כן, האגן מתגלגל, הוא לא מתנתק בבת אחת, עלייה, שאיפה להאריך את הברכיים קדימה, להשתרש עוד קצת עם הידיים ועם הרגליים, ולהתחיל בנשיפה להמיס את החוליות העליונות של הגב לאט לאט, להוריד כל חוליה בתורה, להרגיש איך החוליות בין זוקפי הגב יורדות, יורדות חוליה, אחרי חוליה, אחרי חוליה, אחרי חוליה, עד למטה.
אוקיי, נתגלגל דרך הצד לישיבה צידית, ונניח את הכדורים כשהם עדיין בזוג. בואו נהיה כולנו עם הרגליים, כך שרגל שמאל שלכם קדימה, אז יהיה לי יותר קל לדבר את זה, אתה תשים עכשיו, אוקיי? אני לא תהפוך עם השני, יש לנו פה את בועז ברקע. אז רגל שמאל על הכדורים מתחת לשוק, ותתחילו טיפה ליצור עיסוי לאורך השוק, לאורך צד השוק. יפה, עכשיו נניח את האמה, ננתק את הרגל השנייה, ותוך כדי שהרגל הזו מתיישרת, השנייה תתיישר קדימה. לכפוף וליישר אותה אחורה, ולגלגל ליישר את רגל העליונה קדימה, לחזור ליישר אותה אחורה. יד למעלה לתקרה, ולגלגל 1 ו2. עכשיו אני רוצה שתנסו עם הרגל של הכדורים, כשהרגשתם שהיא כבר התיישרה, תאריכו אותה עוד קצת ותצמחו עוד למעלה. וחזרה, עוד אחד כזה, ונחזור ונעביר את הכדורים עד לאזור של המלאולוס, של העצם הזו של הקרסול, של כף הרגל, ועל העצם, משני צידי העצם, ייצרו את העיסוי. אני לפעמים מספרת על הנקע שהיה לי, שרק זה פיזר לי בסוף את הנוזלים שנשארו. אז קצת ניוט, 4, 3, 2, 1, ונעביר את עצמנו לצד השני. ואז נתחיל עם השוק, אפשר לעזור עם היד, ליצור את העיסוי על צד השוק. כן? הלוך חזור. כן? ונרד על האמה, והרגל השנייה עולה. כשהרגל תתיישר, הרגל השמאל שלנו תבוא קדימה. כשנכפוף חזרה, הרגל תבוא אחורה. קדימה, אחורה. יד לתקרה, נתארך למעלה. ועכשיו כשהרגליים ישרות, תראו אם אפשר להאריך את רגל התחתונה עוד קצת ולעלות עוד קצת למעלה, ולכפוף אחורה. וקדימה, להתארך, אף עם המותנית, אף עם הצלעות, ואחורה, נייס, עוד 4, ואחורה, ו3, אחורה, 2, אחורה, 1, אחורה להניח ולהעביר את הכדורים משני צידי העצם, ולייצר את העיסוי ממש משני צידי העצם. 4, 3, 2, 1. נתהפך לעמידת 6, כשברך ימין נציצה קצת קדימה מהכדורים, ונגלגל על קדמת השוק. 2 ו1, ונעביר את רגל שמאל שלנו קדימה, וניצור את הגלגול כאן. 2, 3 ו4, ונעביר את הרגל חזרה אחורה, ונחזור רגליים, רגל שמאל
הברך מציצה קצת קדימה, והעיסוי בטיביאליס אנטיריור, בקדמת השור. וכאן, קדימה, והופ, ונעביר את רגל ימין שלנו קדימה, ונעצר את העיסוי פה, פנימה ואחורה, פנימה ואחורה, 2, 1, ורגל אחורה, נשלוף את הכדורים מהתיק, ונעבור לשכיבה על הגב, שיש לנו כדור מתחת לכל ישבן, בצורה כזאת. קודם תעברו לשכיבה. טוסיק ימין, טוסיק שמאל, וליישר את הרגליים. נעדה קטנה מצד לצד, לוודא ששמנו אותם באותו גובה, שיש לנו איזשהו איזון בין שני הצדדים. הכדורים ממש מתחת לכל פולסים. כן? אז תאריכו פעם את רגל ימין קצת יותר מרגל שמאל, ופעם רגל שמאל. זו תנועה צידית פה של האגן והמותנית. 4, 3, 2, 1, אמצע. הידוק של שני צידי האגן על המזרון, ורגל ימין מתחילה לעלות ארוכה. תבדקו שיש הידוק של שני הצדדים. אוקיי? נפתח את רגל ימין הצידה, תקפידו להדק את טוסיק שמאל. חזרה לאמצע, להדק טוסיק ימין ולהצליב את הרגל. ושוב, הצידה כל הזמן שני הצדדים חזק על הכדור. ובהצלבה תדגישו את טוסיק ימין. בפתיחה תדגישו את טוסיק שמאל. בסגירה טוסיק ימין. ולג סרקל בואו ננסה להרגיש כל הזמן את שני הצדדים. על הכדורים, לייצב מעגל גדול. 3, 2, 1. רגל למעלה באמצע, פלקס, נוריד אותה בהילוך איטי עד למטה. לאט, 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 עד למטה, ולשחררים. הידוק על הכדורים, ממש להדק, ורגל שמאל עולה. שני הצדדים כל הזמן על הכדורים. בפתיחה צידה תהדקו את טוסיק ימין. בסגירה, שימו לב להדק את טוסיק שמאל. פתיחה. סגירה. לייצב את האגן. 1 and 2. מעגלים, להדק כל הזמן את שני צידי האגן. 3, 2, 1, פלקס, להוריד את הרגל לאט, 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 ונדרוך רגל רגל. ועכשיו בחלק הכי נמוך של הישבן, נניח את הכדורים משני הצדדים, באזור הכי נמוך שהכדור יכול להתאפס, ונתחיל קצת כמו אפשר להחזיק את הכדורים, תנועה מצד לצד. עכשיו תעלו רגל רגל ותתנדדו מצד לצד, הידיים מחזיקות את הכדורים, כל פעם זה נוגע בכדור אחר. עכשיו אני מתחילה לטייל עם הכדורים, כל פעם צעד קטן למעלה, צעד קטן למעלה. קטנצ'י, לעלות, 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 ממש משני צידי הסקרום, טק, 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 לעלות, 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 לטייל עם הכדורים, שתגיעו למעלה, תרדו חזרה למטה, ותמשיכו להתנדנד מצד לצד, טק, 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 טק,
טק, טק, טק, 4, 3, 2, 1, ופעם אחרונה למעלה, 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 כל פעם להדק אזור אחר, טק, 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 2 ו1, רגליים צמודות, ידיים נפתחות לצדדים עם הכדורים, ועכשיו שאיפה, רגליים ילכו ימינה. בנשיפה, כמו שנהדק את הידיים על הכדורים, נהדק קרקעית אגן בטן, נהדק את הרגליים ונחזור למרכז. אז ההידוק הוא גם אגרוף על הכדור. שאיפה להרפות את ההידוק. להדק אגרוף על הידיים, איסוף הבטן וחזרה למרכז. שאיפה. נשיפה לאמצע. שאיפה. נשיפה להדק את האגרופים. ימינה להישאר. עכשיו נשיפות קטנות, גם הידיים ילחצו על הכדור, גם הבטן תלחץ אחורה, וגם לחבר חזק ירכיים. זה נשיפות קטנות. 4, 3, 2, להחזיק את ההידוק ולחזור לאמצע בצד שני, שאיפה, להישאר. וההידוקים הם גם אגרופים, גם בטן, גם ירכיים. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אמצע, לדרוך, כדורים מתחת לחלק הכי גבוה של האגן, ונחבק אלינו את דרך ימין. ותתחילו קצת סיבוב של הרגל, עם עיסוי לתוך החלק הגבוה של האגן, של הסקרום. ונחליף בערך. לנשום. 2, 3, 4, שתי הרגליים למעלה, ואנחנו עם קשקוש בזנב. 4, 3, 2, 1, לדרוך רגל רגל, לשלוף את הכדורים, הידיים מעבר לראש, נשיפה, הידוק הידיים, סנטר פנימה, עלייה חצי גובה, וירידה. הידוק הידיים מסוף הבטן, ועוד 2. And down. עוד 1 להישאר. נשיפות קלות קדימה עם ניתוק השכמות. up, up, up. 4, 3, 2, עלייה עד למעלה, עוד דרך וולך, עוד דרך הצד, ונסתובב שוב לישיבה צידית. הידיים לצדדים, אז אנחנו בפיתול, ונניח את הכדורים על המזרון איפה שהגענו בפיתול. עכשיו, קחו את הידיים קצת יותר קדימה, כמו הליכה קטנה קדימה בתוך הפיתול, וככה, אנחנו נתחיל לסובב כמו להבריג את הכדורים, לסובב את המרפקים קדימה ולרדת, לסובב את המרפקים אחורה ולנסות להקשיב כאן את בית החצי. לסובב קדימה ולרדת, לסובב חזרה ולהקשיב. עוד 2, להבריג ולעלות. עוד 1.
ולעלות ולפתוח את היד העליון, או יד הקדמית שפונה אליי. אם אנחנו כמוני, אז זה יד ימין שלכם. Okay? עכשיו, המתיחה הצידה תהיה ככה, יד שמאל דוחפת את הכדור, ננסה להושיב כמה שאפשר את הסיק ימין ולמתוח. And up. up, היד דוחפת את הכדור והטוסיק יורד. And up. עוד שניים. And אחרון. מתיחה צידית טובה, למתוח. וחזרה, רגליים קדימה, ידיים קדימה, בלנס, נקרב כדור אל כדור, להחזיק את הכדורים ביחד, כשהרגליים ילכו לצד אחד, הידיים והכדורים לצד שני, ולהחליט, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, כל יד תופסת כדור, פלקס ברגליים, ורגל קדימה, הידיים לוחצות על הכדור, הבטן חזקה. 4, 3, 2, 1, וישיבה רביעית לצד השני. אז אנחנו עם הפיתול, נניח את הידיים עם הכדורים, וניקח כמה צעדים קטנים קדימה. הגוף כולו בפיתול. לכפוף מרפקים, לסובב את המרפקים קדימה ולרדת. להתברג חזרה אחורה ולהקשיב את בטח הזה. להוציא אוויר. להכניס אוויר. לנשוף. שאיפה. עוד שניים. קדימה. עוד אחד. And up, יד שמאל נפתחת, יד ימין תיתן את הפוש כנגד הכדורים ותנסו להושיב את טוסיק שמאל כמה שאפשר בתוך המתיחה. וחזרה. up ולהושיב את הטוסיק כמה שאפשר. And עוד שניים. ולמעלה, עוד אחד, ולמעלה, לישיבה, כל ישיבה שנוחה לכם, ועם הכדורים אנחנו נניח אותם ממש מעל הגבות, נהדק טיפה ונגלגל החוצה. להדק ולגלגל, ואפשר אפילו למרוח קצת, לפתוח את המצח. ממש מעל הגבות טיפונת להדק. ננשום. נפתח את המרחק של הכדורים ונבוא אל אזור הרקות וסיבובים. העוצמה של העידוק היא תלויה בנו כמה שנעים לנו. משני צידי האף באזור של קשתות הסינוסים, להפעיל עידוק וגם קצת לגלגל החוצה. לחזור ולגלגל החוצה, לחזור והחוצה, ועכשיו רק להדק את הכדורים באזור הזה, ולנשום. תנסו לנשום כרגע רק דרך האף,
כל אלרגיות האביב, זה יכול לפתוח לנו, תשים את זה שם. ועכשיו באזור של הלחיים, שזה האזור של הלסתות, גם הלסת העליונה וגם הלסת התחתונה, אזורים של מזוהים עם כעס, כן? להתחיל לרכך את המקומות האלה ולשחרר. ולשחרר את הכדורים האחרונים ורק לעצום שנייה עיניים, לרכך את המצח, את העיניים, לשחרר את הלסתות. ואנחנו נחזיר את הכדורים לתוך התיק שלהם. וכמו שאמרתי בתחילת שוב, תביאו את הכרית או את הבלוק יוגה הרצוי, הגבהה קשיחה יותר. ונעבור להרפיה, שהבלוק מתחת לראש או הכרית. אם אין כרית או בלוק, אפשר עם הידיים להחזיק את הכדורים. ככה יש אפשרות להניח את הכדורים, והמיקום של הכדורים הוא באוקסיפוט, הוא באזור שבדיוק מתחת לגולגולת, מתחת לראש שלנו. אפשר, אני צריך אפילו איזה סניחה או משהו כמו שבאסנה. אנחנו רגע נשווה כאן, תמקמו את הכדורים ממש באזור חיבור ראש צוואר. אפשר להיות עם רגליים ארוכות או לדרוך. אנחנו מחפשים מנח שלא מייצר עומס. בעצם מנסים עכשיו לרווח את האזור של מהאגן עד לכדורים. אז בואו ננסה רגע איפה שאנחנו נמצאים. אם אנחנו עם רגליים דורכות, תרימו טיפ-טיפה את צד ימין של האגן וטיפ-טיפה להרחיק אותו קדימה, טיפ-טיפה את צד שמאל. כנ"ל אם אני עם רגליים נשארות, אני מנסה קצת להעריך את האגן מהראש. ושם לנו. שימו לב לשחרר את הפעמים שכרגע עשינו להם ניסוי. העיניים, גם אם הן עצומות, זה רצון מאוד עדין. המצח נע, הלסתות, ומייצר תנועה מאוד עדינה של לא עם הראש, ממש עדין. תשארו עם הראש ימינה, ותנועה עדינה של כן. וראש שמאלה בתנועה עדינה של כן. באמצע האף שלנו מצייר מעגלים מצד אחד, ולצד שני,
ותנסו ליצור עם האף תנועה של שמימיה, כמו הסימן אינסוף. ועוד רגע של אמצע. סנטר טיפה פנימה, והידוק עדין אחורה. ואז נרפה ונרים טיפה את הסנטר. סנטר טיפה פנימה והידוק עדין אחורה. ולהרפות. נתפוס את רגל ימין לדרוך, רגל שמאל לדרוך, ודרך הצד בעדינות להתנתק מהכדורים, נשכב רגע שכיבה עוברית על צד ימין. ולעלות בעדינות לישיבה. כל ישיבה שנוכל לנו, ועם כפות הידיים, ניצור הידוקים קטנים על הראש, עם האצבעות ועם כף היד. ואפשר להדק וקצת להניע את הקרקפת, כמו שעושים בחליפה טובה כזו במספרה שמזמן לא נותנים, אבל שיוצרים ממש עיסוי בקרקפת עם האצבעות. ונייצר כמו כוסות עם הידיים, ונניח, וזה מגע מאוד מאוד עדין על העיניים, נייצר איזה חושך עדין כזה. שאיפה, נשיפה, עכשיו כשנרחיק את הידיים, תנו להם להתרחק ממש לאט ולאור, לבוא אל עיניים עצמות. ולאור פשוט לבוא אלינו אל הפנים, לשחרר את הידיים. סיבוב של הראש לצד אחד, תנועה מאוד רכה. ולצד שני, ממש ברכות להניע את הראש. ונזדקף לאמצע, כשנפקח את העיניים ניתן לאור. נבוא לאט לאט, סיבוב רך של הכתפיים לאחור. ולמטה. ושוב לאחור. ולמטה. שאיפה, הידיים עולות מעלה. מתחברים. נביא אותם פנימה אל הלב. ונאחל לכולנו חג שמח. תודה רבה. תודה, וגם חג שמח מבועז שיושב פה ברקע. הוא מאוד רגוע עכשיו. חג שמח.